תשמע, אני רוצה לעבור איתך לנושא אחר מנקודת מבטך, דווקא כי אתה הצגת את הפנים לא הומניסטיים, אלא הומניים, האנושיים, כלומר בני אדם שעובדים מול בני אדם, ידידויות, אמפתיות. שאלתי אותך את השאלה הזו לגבי עד איפה. ואני רוצה לדבר על צה"ל. יש ויכוח, לא פעם, צה"ל, הצבא הכי הומני לא מעניין אותי. מעניין אותי הומני, לא הומני, ויש ויכוח על זה. במבצע האחרון בעזה, שאומנם היה מול הג'יהאד, התפרסם סרטון שכולם ראו אותו, איך טייס חיל אוויר בשנייה האחרונה נמנע מלהטיל פצצה ולחסל מועמד לחיסול, ואם הוא מועמד, הבה נאמר, מגיע לו, כי הייתה שם ילדה, הוא עמד שם מישהו ליד, ואז הוא אומר, אני אינני מבצע ואני חוזר. אתה זוכר דבר כזה במבצע האחרון? בטח אתה מכיר דברים כאלה, מבצעים כאלה ואחרים. אז תגיד לי, וגם זרקת לי איזה משפט קודם, טרם השיחה שלנו, זו כאן, על העניין הזה. אכן צה"ל הומני? יותר? פחות? בכלל? אפשר שיהיה צבא הומני? תראה, עוד פעם, צה"ל, שאתה אומר צה"ל, זה מערכת הביטחון, כל המבצעים הללו שאתה מתאר אותם, נמצאים שם אנשי בתוך החפ"ק, אנשי שב"כ ואנשי צה"ל, כתף מול כתף, יותר בדרך כלל מי שמוביל זה בדרך כלל השב"כ. אני יכול להגיד לך, ועוד פעם, אני ממש לא יחצן, אני בשב"כ נחשב האופוזיציה. הצה"ל, השב"כ, הוא הגוף, אני מכיר גופים אחרים, הכי הומני שנמצא. התזה שלי במשפטים עסקה בסיכול ממוקד השוואה צרפתי, אמריקאי וישראלי. כן. כי באותו זמן הייתי נציג השב"כ באיזה אמת מטעם השב"כ, באיזה אמת על טרור ביולוגי עם צרפתים ואמריקאים. ואני אומר לך, שלא העזו להטיף לנו מוסר, לא הצרפתים ולא האמריקאים. הדרך שבה הם משתמשים בכלי הסיכול הממוקד, בכלל בכלים של סיכול, לא הייתי מעז על הדעת לעשות דבר כזה. הם מוחקים כפרים שלמים ועושים דברים נוראים. אנחנו באמת... גם בהווה. בטח הם עושים דברים שאתה לא תתאר. באחד המקרים שאני מתאר אותו בתזה שלי בתימן, סיפור קצר, הייתה ידיעה שאיש כאיש מודיעין, אני אומר לך, מקומה היא בפח. פשוט בפח. הייתה ידיעה. אל-קאעידה. מה שהם עשו, אמריקאים. האמריקאים עובדים בגדול, פיצות גדולות, המבורגרים גדולים, הם גדולים. העלו מטוס גדול לשמיים, הורידו פצצה גדולה. עכשיו בגוגל ארט יש איזה בקע קטן באדמה, ששם הכפר נעלם וקבורים שם 76 תושבי הכפר. כל הכפר ילדים, נעלם? כל הכפר נעלם בתימן, כי בתימן אף אחד לא יודע, הם תימנים, זה לא מעניין כמו אוקראינה. והבחור מאל-קאעידה לא היה שם. זה ברור שהוא לא היה. גם אם היה שם, 76 אנשים אתה רוצח. בחיית רבאק, אנחנו לא עושים דברים כאלה. אני אומר לך שמלא מבצעים שלי, המון מבצעים שלי. בשנייה האחרונה אני ביטלתי אותם, מחשש לפגיעה בחפים פשע. אחד, כי אני יהודי, ואנחנו כיהודים, אנחנו לא הורגים אנשים שהם חפים מפשע. מה לעשות? ובגלל זה אנחנו העם הנבחר, ככה אני מאמין, וככה צריכים להמשיך. ועוד דבר אחד חשוב. תעזוב את כל מה שאמרתי, בוא נגיד שלא כולם מסכימים לתפיסה הזו שלי. כל הרוג פלסטיני פועל נגדנו ולא נגדם. הוא לטובתם ונגדנו. זה אבסורד, וזה הדבר המתסכל בסיכול טרור. אתה יודע שבכל מבצע שקורה בעזה, החמאסניקים מייחלים ומתפללים שנעשה את הטעות ונמחק איזה גן שלהם, ואנחנו מצד השני חוששים כל הזמן. כל הרוג פלסטיני, חף מפשע, במיוחד ילד, שזה מצטלם טוב לצערי, זה פועל נגדנו, הדבר הזה. פועל נגדנו, הם מנצלים את זה נגדנו, ואז כל הלחץ הבינלאומי וכל הדברים הללו פועלים, ואז המבצע מקבל זווית אחרת. תסביר לי משהו. אני מסתכל על המנוול מסוריה, רוצח המונים, שפתאום הוא הופך להיות פרסונה גרטה בליגה הערבית מחדש, נכנס מחדש, יחסים דיפלומטיים עם מדינות המפרץ. אני מסתכל באדון פוטין, שנכון שחלק מהעולם דוחה אותו ומתייחס אליו, אבל אם מחר נגמרת המלחמה ויש איזו פשרה, הוא ימשיך להיות חלק מתרבות העמים. חרף הפשעים שהצבא הרוסי עשה שם, ואני לא יודע אם צבאות אחרים, לא מדבר כרגע. למה דווקא עלינו כל הזמן מתעלקים? למה כל הזמן אנחנו עוררים אצלם, בכל מיני מדינות, כאלה תגובות? העולם הוא צבוע, הוא לא... למה אנחנו? בצביעות. למה אנחנו? למה אנחנו? כי אנחנו קטנים. מה זה קטנים? אנחנו אמנם חושבים את עצמנו מעצמה גדולה בעולם, אבל כמות היהודים בעולם, 14-15 מיליון, זו קבוצה מאוד מאוד קטנה. קח את רוסיה, איך אתה משווה את רוסיה הענקית, האימפריה הענקית, המדינה הכי גדולה בעולם? מר דוד היקר, זה שאנחנו קטנים זה אומר שהם יכולים, בסדר, אבל למה? למה האש שלנו, שהיא קטנה,
מושכת תגובות אדירות, הרבה יותר מאשר נניח המנוול הזה בסוריה. אתה שוכח שרצח 500,000 מבני עמו. אתה שוכח שיש 21 מדינות ערביות בעולם, ועוד, אם נוסיף עליהם את המוסלמים, בסביבות 1.8 מיליארד מוסלמים בעולם. מבחינת, לא משנה מה נעשה פה, נניף פה דגלי פלסטין וזה, וירצו לגנות את זה, באום יש רוב אוטומטי לגינוי ישראל. הוא רוב אוטומטי. יש את המדינות הערביות והמוסלמיות. אתה יודע שאין בזה, אני לא מקבל תשובה, זה ברור. הן אוטומטית מצביעות נגדנו, ויש את הקבוצה של לא מזדהות שהן אוטומטית איתם. תעזוב, אבל מה זה משנה? דווקא כי אתה עמדת הרבה מאוד שנים בחייך, בצומת הדק והרגיש הזה של להחליט ככה או ככה, בסדר? לעשות או לא לעשות כל מיני פעולות, מסכנות אנשים אחרים או לא. משמע הנקודה הזו מוכרה לך מצוין ואתה רגיש לה. אני משוכח שגם אתה חשבת על זה. ואין בכך הסבר. אתה מסביר לי עכשיו למה הם יכולים. טוב, קטנים חלשים. אבל זה לא מעניין. 83% מהחלטות הגינוי של המועצה לזכויות אדם ואזרח בעולם, אנחנו. היא אנחנו. מי יושב שם? אתה יודע מי יושב? איראנים. סוריה ואיראן, מדינות שרודפות. המדינות שהנר לרגלם זה זכויות אדם ואזרח, שהם תולים את כל המתנגדים, את כל האנשים שאמרו זה. למה אנחנו צריכים להתייחס לזה? למה להיוולת הזו? אנחנו משחקים שם. ארדן, דרך אגב, שהוא שגריר מעולה. הוא לא אומר בעצמו, אני לא מתייחס לשטויות האלה. שיגנו מפה ועד הודעה חדשה שיגנו. שיגנו, מה זה משנה? כל יום הוא מוציא גינויים. האם זה פוגע במדינת ישראל? זה לא פוגע כהוא זה. אנחנו צריכים להמשיך להתנהג מול האינטרסים רק של מדינת ישראל, ולהוריד את הכפפות ולהתנהג בצורה יותר אגרסיבית מול הטרור, כאשר יש אסטרטגיה אחריה. לא להתחיל ולהכות אותם חבטות בלי זה. האסטרטגיה ברורה, שהאסטרטגיה ברורה אומרת, מי שמחולל ומאכוון טרור, ולא משנה מאיפה הוא חוטף. דמו בראשו, לא רק במילים, דמו בראשו בטיל שנורא ומוריד אותו לגמרי ושולח אותו לגיהנום. אנחנו בשלבי נחיתה של שיחתנו הקצרצרה הזו. אני רוצה, אחד, לאשש מה ששמעתי ממך, ונניח מציגה פוגל ועוד כמה, שבעצם אתה חושב שהנשק של הסיכול הממוקד הוא נשק רציני ביותר. חד משמעי. בניגוד למה שהרבה חושבים שכל פעילי הטרור הם אנשים שמוכנים למות ואין להם מה להפסיד, בולשיט אחד גדול. רובם המכריע חפצי חיים. אתה יודע כמה ארכי מחבלים ששלחו המון מתאבדים? אני לא מדבר על מחבלי הקצה. בדיוק. אני מדבר על הנייה, אני מדבר על סינואר ביתר צדיקים. סיכול ממוקד לא מפעילים מול איזה דג רקק, מפעילים אותו מול הבכירים. הבכירים הללו מה שעושים, הם שולחים כל מיני אנשים זבי חותם לעשות את הפיגועים, והם עצמם מסתתרים מתחת בית חולים שיפה, והם חפצי חיים, הם פוחדים על החיים שלהם, בגלל זה הדבר הראשון שבכל משא ומתן הם דורשים, הפסקת הסיכולים הממוקדים. תעשה את סיכולים ממוקדים, זה הדבר היחיד שמרתיע אותם. עכשיו תגיד לי, אנחנו יכולים לעשות משהו, ונדמה לי שזה עלה גם במבצע האחרון, את בהם מסתתרים מתחת לבית חולים, ושם יש להם עיר תחת האדמה? תראה, במהלך מבצע, קשה מאוד לבצע סיכול ממוקד, אבל המבצע האחרון, היו 3 סיכולים אחרי שהתחיל המבצע, שזה הצלחה מדהימה, אני כאיש מודיעין, שעשה כמה דברים, עמדתי עם לסת שמותה שבוצע דבר כזה. יכולות, אני לא אפרט כמובן, יכולות השב"כ השתפרו לאין ארוך מאז שפרשתי, ובית חולים שיפה אסור לפגוע, אבל אפשר לקפד ראשם במקומות אחרים. טוב, אז אחד סיכמנו, אתה בעד סיכול ממוקד, כמעט הייתי אומר יפה, אבל אתה יודע מה המילה יפה אינה יפה כאן. בואו נעזוב את המילה יפה. אני רוצה לסיכום לשאול אותך שאלה שמעסיקה אותי מאוד. אישית אגיד לך, אני מזדהה מאוד עם הרעיון של הסיכול הממוקד, כי אני למדתי כמה זה מפחיד ומרתיע אותם. אוקיי. אנחנו נמצאים בגל גדול שאני לא יודע לכנות אותו, כי הוא לא הוכרז רשמית. כן אינתיפאדה, לא אינתיפאדה, אינתיפאדת יחידים, לא יחידים. מה שהרצח של אתמול לא היה פעולת יחידים. אחד נהג, אחד ירה. כן, זה. זו חוליה. קטנה, גדולה, אינני יודע, ונדמה לי שאף אחד בשלב זה לא יודע. אולי אתה כן יודע. תגיד אם אתה יודע. יש לך מושג? זו חוליה קטנה, גדולה, מה היה שם? אין לי מושג. אין לך מושג. ואני צריך להאמין לך גם שאין לך מושג. ואתה גם לא תחייך ותגיד, אין לי מושג. טוב, בסדר, נעזוב את זה, אין לך מושג. אבל אני מסתכל במה שקורה, ואני אומר לעצמי, כל לילה פעולות בתוך המחנות השונים, המחנות של הפליטים שמצבוראים מחבלים ונשק וחומרי נפץ, ואני לא יודע מה. עוצרים מאות, אם לא יותר ממאות, מצליחים לחסל חלק, וזה לא נגמר. איך כן?
תראי, טרור פלסטיני התחיל, אתה יודע מתי הוא התחיל? ב-1886, ברגע שהערבים הבינו שליהודים יש כוונות לאומיות על מדינת ישראל. יצאנו מהחומות, שם התחיל הטרור הפלסטיני, והוא יימשך, אתה יודע מתי הוא יימשך? כל עוד שיש מדינת ישראל. השאלה... אני אשייך אותו, תדע לך, ל-21, 1921. כן, יכול להיות, זה לא משנה. אבל 40 שנה בינך לביני מים. מהרגע שהפלסטינים, מהרגע שהערבים, לא היו פלסטינים אז, מהרגע שהערבים הבינו שהיהודים רוצים פה, יש להם כוונות לאומיות, וכל עוד שהערבים מבינים שיש לנו כוונות לאומיות ולהישאר פה, יהיה טרור. עכשיו, השאלה היא לא מיגור הטרור, כי אין דבר כזה, מיגור טרור והעלמת טרור במצב הזה כרגע, במצב שמדינת ישראל קיימת. השאלה איך אתה שולט בו, אתה בלהבות שלו, איך אתה מנמיך כל הזמן את הלהבות שלו. הנמכת הלהבות... עצרת 1,000 אנשים ולא עשית כלום, הלהבות ממשיכות, מה הלאה? לא, עכשיו, זה בדיוק מה שאני אומר. תבנה אסטרטגיה נכונה. אל תפעל בפעולות טקטיות שכן, בסדר, הם יצליחו, אבל הם לא מובילים לשום דבר. לא מובילות לשום דבר. תפעל אסטרטגית. כרגע אתה ברור לכל איש מודיעין ולכל אדם. ברור שכרגע מחולל הטרור המרכזי זה חמאס עזה. שלי יושב בעזה וחסין מכל דבר, והם יושבים הנהנתנים האלה ולא עושים, מדינת ישראל לא עושה ולא שום דבר נגדם. תוריד את הכפפות, תפגע בהם במבצע יזום בעת שמתאימה לך. תכין ותסמוך, אני אומר לך, אפשר לסמוך על השב"כ ועל צה"ל. הם יכולים להכין מבצע מדהים, שייתן להם מכה מפתיעה ואנושה. כשאתה אומר מכה, אתה מדבר על חיסול ממוקד, נכון? לא פחות מזה. והמון דברים, לא? חיסול ממוקד זה אחד... אמרתי לא פחות מזה, ועוד דברים? מה עזה? זה נראה לך, יש לפי דיווחים זרים, אנחנו מבצעים סיכולים בתוך איראן, בתוך סוריה, סיכולים של כניסה של אנשים מבוצעים שם, לפי דיווחים זרים. לפי היכרותי טיפה קצת עם הזה, נראה לי שעזה כן אפשר להיכנס לשם כמה זה, אפשר, ככה אומרים. אז תאמין לי, למערכת הביטחון, אני אומר לך, רוב המבצעים שעשיתי אותם, לעולם אני לא אספר אותם, המציאות עולה על כל דמיון, הדברים שאפשר לעשות, ואפשר לעשות. רק תפסיק, צריך קודם כל להוריד מהשולחן את המילה פחד, שקיים, מה יקרה? סגרנו מעגל. אגב, אני רק רוצה במילה אחת, זה לקשור לאינתיפאדה השנייה ולהבין, להסביר בדרך הזה. מה מנע? אני שנים נברתי בסיפור הזה, מה מנע ממכם להיכנס במשך שנה וחצי, להיכנס שחוטפים עשרות, מאות פיגועים? מה מנע ממכם? פחד מנע אותם. אריאל שרון וכל המנהיגים פחדו שכניסתנו לתוך השטחים תגבה מחיר גבוה. בסוף נכנסנו ולא קרה. בהוראת אריק שרון? כן, אחרי שהוא חטף את פיגוע פארק ו-135 נרצחים בחודש אחד. אחרי שנה וחצי. אז אני אומר, תפסיקו לפחד, תבנו אסטרטגיה. האסטרטגיה צריכה להיות פגיעה כרגע, לסמן את החמאס כיעד מרכזי ולקרוע את ההנהגה שלו. שהם יבינו להכוון טרור מאיו"ש, מכל מקום. אתה מתעסק בטרור, דינך מוות. בלי שום דבר. אנחנו בשלב הנחיתה עכשיו, הגלגלים כבר נגעו, ועכשיו, לא, אנחנו היינו לקראת, ועכשיו נחתנו, ואנחנו עוד רצים על המסלול, אז תהיה שאלה אחרונה. יש גם מקום לאופטימיות, אני ארחיב טיפה. אני תוך כדי המבצע האחרון אמרתי שלו הייתי יועצן של מי שהם, אף אחד לא רוצה את העצות שלי, אז אני לא הצעתי עצות, אבל אני מולך על זה. האם היה מקום להציג איזושהי תוכנית עם אופק כלשהו לפני תושבי עזה? למשל, תבואו אלינו, תחתמו על הסכם, ובמילא אתם מדינה כבר, נאפשר לכם יותר מדינה, הבטחות כלכליות, הנמל, נמל התעופה שהיה והופצץ, וכיוצא באלה דברים. הקמת אי, אגב, על פי תוכניתו של השר כץ. תראה, מי שאומר, והרבה אומרים איזה אנשים מאוד מכובדים ומאוד בכירים מאוד, ושרים, הרעיון שעומד, כמו שאתה מתאר אותו, בוא ניתן להם את הגזר ולא את המקל רק, בוא נעשה הסכמים. בוא נעשה הסכם, לא, אף אחד לא יעשה איתך, כי האידיאולוגיה החמאס תכליתו אחת. החמאס לא קם כדי לפתח את עזה ולא קם כדי להרוס, להשמיד מדינת ישראל. החמאס, מה זה החמאס? המהות של חמאס, האחים המוסלמים, התפקיד שלו משימה אחת, תכליתו, זה להשמיד מדינת ישראל. ואני אגיד לך, אספר לך, את הסיפור האמיתי. גם אם עזה נהפוך אותה לשוויץ של המזרח התיכון, והפכנו כמה מקומות כאלה, ותפרח שם, והם יהיו שם ערים מדהימות וסגסוג וקזינו וכל הדברים, עזה והחמאס
יכוונו וימשיכו לעשות הכל כדי לחסל את מדינת ישראל. אז נכון שבתקופות מסוימות יש להם יותר מה להפסיד, והפועלים וכל הדברים האלה, אבל זו לא האסטרטגיה הנכונה. החמאס לא משנה מה יקרה בעזה, תכליתו אחת, הוא קם לדבר אחד. הוא לא קם כדי להקים את שוויץ במזרח, הוא לא רוצה. הוא רוצה את מדינת ישראל, להשמיד. זה תפקידו. בשביל זה הוא קם. אז מה, אז הוא יגיד, לא, עכשיו אני משנה את יהודי? הסיכום הוא שאם ניתן להם וניתן להם וניתן להם, אם כן גזרים כלשונך, לא יקרה כלום, זה לא ישתנה. שום דבר. הדבר הראשון שצריך לעשות, אני אומר לך, הדבר שצריך לעשות, זה להוריד את החמאס ולהפסיק עם הסיסמאות הנבואות האלה שבישראל... להוריד את החמאס, לא רק את רש"ב, לחסל את הארגון. להוריד את החמאס משלטונו בעזה, ואפשר זה, ולשים שם את הגוף היחיד השפוי, שפוי, אבל כמובן, במזרח התיכון זה עכשיו שפוי. את הרשות הפלסטינית שיש לך המון ביקורת, גם לי יש המון ביקורת, אבל עובדה, הרשות הפלסטינית הייתה איתנו בשיתוף פעולה, עשתה איתי מבצעים, להחזיר אותה לשלטון, הייתה בשלטון בעזה, להוריד את החמאס מהשלטון בעזה, ואז זה יביא, לא פריחתה של עזה, ולתת לחמאס כספים ומזוודות וכל מיני הטבות. החמאס זה גוף שתכליתו להשמיד מדינת ישראל. אני מתבונן גם ברשות, וכולנו יודעים שהרשות היום זה גוף שהוא כולו מקרטע וצולע והולך על קביים ואני לא יודע מה. ועוד רגע תפרוץ שם מלחמה פנימית קשה מאוד ברגע שהראיס הנוכחי ישיב את נשמתו לבוראו. ואתה מדבר על לקחת את הרשות ולהגיד להם, בואו, קחו גם את עזה תחתיכם. עוד רגע הם לא קיימים בכלל. לא, עוד רגע הם לא קיימים. הרשות היא גוף הרבה יותר גדול ממה שאתה מתאר, והרבה יותר שורשי בתוך חברה הפלסטינית, הוא מורכב מהפתח. ובכל זאת, יש להם היום בגדה המערבית שלהם, נקרא לזה, יש להם היום רוב לחמאס. בסקרים. מי יודע, סקרים, תשאיר את הסקרים בצד, מה זה רוב. וכל המומחים מסכימים. ואף אחד לא עשה בחירות, הרבה מומחים יכולים להסכים, אבל אין אף אחד נתון, אף בחירות לא היה שם. לא הייתי מזלזל ברשות הפלסטינית, יש לי המון ביקורת על הרשות הפלסטינית, שעם השנים שחיתות וכל הזה, ומאבקים, גם בישראל יש מאבקים על שמתחלף, מישהו יורד מהשלטון. אבל הרשות הפלסטינית, כמי שעבד איתם שנים רבות, אני אומר לך, היא גוף מאוד מאוד חזק, יש לו הרבה מנגנונים והרבה ידע. אפשר בשיתוף פעולה איתנו לחזק אותו ולא לגרום לו להיות שנוא עוד יותר בחברה הפלסטינית. לא הייתי מזלזל לו כהוא זה ולא הייתי מוריד אותו, הוא לא הולך לרדת ולהישכח מההיסטוריה. הוא גוף שימשיך להשפיע בחברה הפלסטינית, הוא גוף ששייך לחלק מהעם, לא כל העם חמאס שמה, לא כולם פנאטים. אנשים יש בפלסטינים שמתאהבים את החמאס יותר מכל דבר בזה. מי רוצה מדינה פנאטית, דתית, הלכתית כמו שהם רוצים? זה החמאס מה שרוצה, הוא רוצה איראן, יותר מזה. אני מודיע לך שיש לי בראש עוד שאלות ל50 דקות נוספות, אבל זמננו הוא באמת אזל. זהו זה, אנחנו צריכים לסיים. שמע, תמיד, לא בפעם ראשונה, מאתגר ומגרה מאוד את החשיבה ואת המוסכמות לדבר איתך. הספר יקרא עד תומו, מן הסתם תעלנה שאלות חדשות, ואני אגרור אותך כאן לאולפן שנמשיך לחשוף דברים שמותר לך לחשוף אותם. בשמחה. תודה רבה. יזהר דוד, איש שב"כ בכיר לשעבר. תודה רבה לך. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם, ואני מזמין אתכם להיות מנויים שלנו. תלחצו על כפתור קטן שיופיע, תהיו מנויים, הנאה גדולה לכולם, גם לנו, גם לכם. תודה רבה, שלום, ביי ביי ולהתראות.